הברזל שלכם, תבדקו את הפריטין, החלבון ששומר את הברזל, הערך הרצוי שלו צריך להיות 100. גורם מספר 1 לנשירת שיער מעיד על פריטין נמוך. סימפטומים נוספים שאנחנו עלולים להרגיש כאשר הפריטין שלנו נמוך זה חרדה, עייפות, קור, בעיקר בגפיים, ידיים ורגליים. כאשר הערך של הפריטין גבוה, זה יכול להעיד על מצב דלקתי בגוף, סיכון לשבץ מוחי ואפילו סרטן. מי מהאנשים שעלול להיות להם פריטין נמוך? אנשים שהם שותים הרבה קפה, שהם חיים על קפה, הקפה פשוט לא מאפשר ספיגה של הפריטין, נשים אחרי לידה, נשים אחרי ניתוח שאיבדו לא מעט דם, נשים שסובלים מתחורים מדממים, אנשים שלוקחים תרופות ממשפחת ה-PPPI, תרופות סותרי חומצה. כאשר אתם לוקחים תרופות שהן סותרי חומצה, אתם גורמים לסביבה שלכם להיות בסיסית, וכאשר הבסיסיות נמצאת בקיבה, היא לא מאפשרת את הספיגה של הפריטין. אנשים שסובלים מחיידק הליקובקטר פילורי, שימו לב, הרבה פעמים אתם תראו מחסור בברזל, הפריטין יהיה נמוך ולא משנה כמה ברזל תיקחו, כל עוד לא תפתרו את נושא החיידק, הברזל שלכם לא יעלה, ובטח שלא הפריטין. אנשים שסובלים ממחלות מעי דלקתיות IBD, קרון, קוליטיס, ואפילו קנדידה שהיא לא מוכרת ברפואה הקונבנציונלית, פטריה פעילה במעיים שהיא גורמת לבעיות ספיגה, הרבה פעמים היא עלולה לגרום לברזל נמוך. ואחרונים חביבים ממה שככה זכור לי, אנשי הספורט, אנשים שעושים ספורט בעלי סיבולת לב ריאה גבוה, שימו לב, אתם שורפים את הפריטין שלכם, אז גם חשוב שאתם תבדקו את הפריטין. קשו לרופא המשפחה, תבקשו CBC, טרנספרין ופריטין. לסרטונים נוספים מוזמנים לעקוב אחריי, ריקי חובר, הנטורופטית הרדיולוגית.